יש עוד שיטה של ברירה טבעית, קוראים לזה The Big Bang, המפץ הגדול של סטיבן הוקינג. הוא אומר שהעולם נוצר מפיצוץ. תלמיד בן 15 לערך בבית ספר באילת, בעקבות שמיעת הקלטות שלנו, שאל את המורה שלו, המורה, איך העולם נוצר? אמרה לו, מה פירוש? היה פיצוץ. אמר לה, כן? מה התפוצץ? אמרה לו, היו שני גופים גדולים שהם התקרבו אחד אל השני, היה פיצוץ. אמר, ומי פוצץ את הפיצוץ? אמרה לו, צא החוצה. פוצץ את השיעור. בוא נתקעים. מי עשה את הפיצוץ? אף אחד לא יודע. אז אין ברירה טבעית, יש מפוצץ. גם לשיטת המפוצצים. אבל אני אחרי שהתבוננתי בדברים ושמעתי את הטענה של הפיצוץ, ואם מפיצוץ כזה יצא בן אדם חכם כזה ששואל שאלות כאלה, אני רוצה להבין איך קרה כזה דבר. זאת אומרת, מפיצוץ אפשר לעשות בן אדם? אני רוצה שיפעו עכשיו פצצות ויעשו לי כוס חד פעמי מפצצה. שיפוצצו פצצה, אני רוצה לראות שיצא כוס חד פעמי. יכול להיות מפצצה כוס חד פעמי? זה הדבר הכי פשוט שיש היום, נכון? זה גומרים לשתות, זורקים. לא צריך חוכמה גדולה בזה. נו, אפשר מפצצה לעשות כזה דבר? אני בכלל לא מבין למה בונים בניינים. אם עולם נהיה מפצצה, בניין בשביל מה צריך לעבוד? שים פצצה, תרים בניין. עד היום אני ידעתי שפצצות מפרקות דברים, לא מרכיבות דברים. אבל זו שיטה חדשה, שפצצה מרכיבה בני אדם. שאלתי פעם אדם אחד, אמרתי לו, תשמע כמה זה טיפשי, כל התיאוריות האלה המסכנות, שבאות להרחיק את מציאות הבורא ואת קיומו ואת רצונו. אמרתי לו, פעם הסתובבתי ביער בן שמן ומצאתי את השעון הזה. אז הסתכלתי אם יש עקבות ולא ראיתי. חיפשתי, לא ראיתי אף אחד. צעקתי, אף אחד לא ענה. התפלאתי, איך יכול להיות שעון? בלי אנשים, בלי עקבות, בלי כלום. אחר כך נזכרתי שהיה פיצוץ. אז אמרתי, בטח מאז ימי קדם לפני 15 מיליארד שנה. שהיה פיצוץ, היה רוחות, היה סופות, היה סחר, הסתובבו מתכות וחול ואבנים והכל, והתערבבו והגיעו ליער בן שמן והגיעו עד לשם ונהיה קסיות. מה אתם אומרים? יכול להיות כזה דבר שיש שעון מפיצוץ ככה במשך 15 מיליארד שנה? לא יכול להיות. למה לא יכול להיות? אם זה לא יכול להיות, שזה מורכב רק מכמה חלקים, בן אדם שמורכב ממיליארדים של תאים, שכל תא מורכב ממיליונים תאונים. כל תא בגוף האדם צריך להסתכל במיקרוסקופ, להגדיל אותו בכמה מאות, בתוך הכמה מאות האלה שאתה מסתכל בפנים אתה רואה מיליונים, כ5 מיליון תאונים קטנים שמחולק התא, כשבכל תאון קטן בפנים רואים שיש נוזל ומשני צדדיו מספר גופיפים זהה הנקרא כרומוזומים, ובתוך הכרומוזומים האלה הצאצאים הבאים שלך נמצאים. באיזה מכשירים משתמש הבורא או הפצצה האינטליגנטית בשביל לברוא תא שצריך להגדיל אותו פי כמה מאות, ורואים בתוכו כ5 מיליון שבכל אחד כזה יש מספר גופיפים זהה שפה עובר הכרומוזום. ואנחנו מורכבים ממיליארדים של תאים כאלה שמחוברים להפליא בלי שום הכרח מכריע. זה נהיה מפצצה. פצצה יכולה לעשות עין, פצצה יכולה לעשות עוד עין, פצצה יכולה לשים לכולם את העיניים במקום. למה אחד אין לו עין פה ועין כאן? איך הפצצה יודעת לסדר לכולם את העיניים? אני שואל אתכם שאלה, אתם מכירים אולי
בשר כשר או טרף שמצמיח אבנים, בשר, חתיכת בשר, כשר, טרף, לא חשוב, שמצמיח אבנים, שיניים. תגידו לי, איך בשר שלנו מצמיח שיניים? בהתחלה לתינוק גודלות שיניים קטנות, שיני חלב. אחר כך שהלסת שלו מתרחבת כי הוא גודל, נופלות הקטנות ובאות גדולות ומסודרות שיני בשר. תארו לכם שזה לא היה מתקיים, והוא היה ממשיך לגדול עם שיניים קטנות. תאר לך שהוא היה מחייך לך בבורסה, עם שיניים קטנות כמו מעבר חצייה. הוא היה מדבר, היה יורק עליך כמו ממטרה כל הזמן. תאר לך שהשיניים לא היו מסודרות כמו היום. חותכות פה, ניבים פה, וטוחנות כאן. תאר לך הייתה טעות בפצצה, והיה טוחנות פה וחותכות פה. היית רוצה לאכול גזר, היית צריך לעשות ככה, להכניס אותו פה, לחתוך, להעביר לפה וללעוס פה, ובגלל שאין לך פה לחי, כי זה פתוח, אז זה יכול ליפול, היית צריך לאכול ככה. כל הזמן שזה לא ייפול לך למטה. מי סידר את זה שזה יגדל ככה? הפצצה. איזה פצצה זאת. ממש מחוכמת. כמה טיפשי ואווילי אדם שממציא תיאוריה כזאת. אבל טוב, אני אגיד לכם מה הסיבה שנברא האדם.